תעקבו אחרי מניית יו, פורצת רמה חשובה. ברוכים הבאים למניה ביום. רוצים לדעת אם המניה הזאת נמצאת עכשיו במצב קיצון, או שהגיעה לאחד מארבעת השלבים שכל מניה עוברת? בואו נצלול לניתוח הטכני. אנחנו ביום שישי, ה-13/9/2024, מסתכלים על מערכת המנויים, מערכת ג'קבר. אני נכנס לדוח המתקדם, בוחר קובץ ארצות הברית יומי, מקבל כ-2,600 מניות שנמצאות בבסיס הנתונים, מבקש לסנן לפי הפרמטרים שנמצאים על המסך, אבל להתייחס רק לסקטור הטכנולוגיה, ל-XLK. ואני מקבל 4 מניות שענו על הפרמטרים, ואני רוצה להסתכל כאן על מניית יו. נסמן כאן את הרמה החשובה של השנה האחרונה, האזור של $22, ואם נתקרב נסמן כאן את הרמה החשובה של החודש האחרון, האזור של $18, כך שאפשר לראות בצורה ברורה, זה 1, זה 2, הפריצה של $18, 3, וכל ירידה לאזור הזה תהווה שלב 4, רמת תמיכה של המגמה העולה שנוצרה. כרגע על כל הטווח הזה אני יכול למקם פה גם את הרמה העליונה סביב ה-18.5, שגם את הרמה הזאת המניה פרצה. רמת ההתנגדות האזור של $22. בואו נראה מה קורה מתחת לפני השטח. אז אפשר לראות שמת זרימת הכסף תואם לגרף המחירים, ואינדיקטור הפאוור, אינדיקטור הקיצון, לא נמצא בקיצון. רוצים לדעת מה אומר אינדיקטור הפאוור, אינדיקטור הקיצון, על המניה שלכם? לחצו על הקישור או כנסו לאתר.